זה מי שהצליח להגיע למעלה. תצלם את הנור. ועכשיו זה מה שעלינו. איפה, הנה השביל. כל השביל הזה מטפס, מטפס, מטפס. וככה נראים אנשים אחרי שהם טיפסו. אתם מוכנים להיראות קצת עייפים? הנה. רני נראה אחד שטיפס. הנה, הוא רוצה לדבר והוא לא מצליח. אני יכול לדבר, מה זה הדבר הזה? מה זה? מה זה? דימונה? לא יודע, הטיל הזה שם שיוצא עוד רגע. ככה. יש שם איזה יישוב, מה זה? שם התחלנו, זה רוחם. לא. שם אזור הכור כבר. טוב, פה יש שמש אחריכם. זה דימונה. דימונה, כן, רואים את הכיפה. אתה משמאל הטיל. כן, משמאל הטיל. לא רואים את הכיפה שם? זהו, זה הזמן לארוחת צהריים. יאללה. נחמד, אפילו השמש יצא. איפה הגעת פה?